שלום וברוכים הבאים לעוד סרטון, מתחילה תחביב חדש חלק 2. אז בהמשך לסרטון הקודם שבו שכחתי את החלק שבו אני מפסלת את הכוס, בחלק הזה אני אראה לכם את כל שלב הכנת הכוס מההתחלה ועד הסוף. אז החלק הראשון מן הסתם הוא לרדד את החתיכת חמר שקרצנו ולהביא אותה לידי שיטוח כמה שיותר סימטרי ולא דק מדי ולא עבה מדי, שככה הכוס שלנו גם לא תהיה כבדה מדי וגם לא דקה מדי שלא תישבר בקלות. בערך 2 סנטימטרים עובי. לאחר מכן אני אקח כוס שנראית לי, כוס שיש לי בבית, אני אמדוד את ההיקפים שלה ולפי זה אני אחליט עד איפה אני צריכה לקרוץ את הרצועה ליצירת הכוס. אני משתמשת פה בסרגל גם כי הוא עוזר לי לחתוך בצורה ישרה ונהירה וחלקה רצועה מהחתיכת חמר. פה החלטתי להשאיר את השאריות שאולי אני אעשה מהם משהו אחר, משהו אולי עוד משהו אחרי זה, וזו החתיכה שבה אנחנו נשתמש ליצירת הכוס. אני בינתיים אניח אותה בצד, לתת לה להתייצב, שאני אוכל ככה באמת להעמיד אותה ושהיא לא תיפול לי. ניתן לה להתייבש, לשבת בצד בערך 5 דקות, ובינתיים נקרוץ לנו את הבסיס לכוס. אני משתמשת באותה כוס ליצירת הבסיס, ככה שהמידות יהיו שוות, הכוס תשב בצורה מושלמת על הבסיס. וגם את החלק הזה אני אניח בצד להתייצב בערך 5 דקות, ולאחר מכן נחבר בין שני החלקים. כאן אני קורצת רצועות ליצירת הידית לכוס, ושוב אני משתמשת בסרגל כדי ליצור באמת ידית שווה ולא כזאת עקומה, ואני מאשרת בצורה שווה, וגם לה אני אתן להתייצב בצד ואני אניח אותה על משהו מעוגל שבאמת היא תקבל כבר את הצורה של ידית, שיהיה לי קל אחר כך באמת לעבוד איתה. והנה הרצועה שלנו לאחר שהיא ישבה 5 דקות בצד, היא יותר אלסטית עכשיו ופחות מימית, ואני יכולה באמת לעבוד איתה ולהעמיד אותה והיא יציבה מאוד אשר לפני 5 דקות. וככה תראה הכוס שלנו. כדי לחבר, כדי באמת ליצור את הכוס וליצור צורה חלקה, אנחנו נסמן את החיבורים ונחתוך בצורה אלכסונית את החיבורים, ככה שהחיבור מצד לצד יהיה באמת שווה ויתחבר בצורה מושלמת. וכדי ליצור את החיבור באמת בצורה מושלמת, אנחנו ניצור שתי וערב מכל צד, שככה באמת החיבורים יהיו שווים ומהודקים, והכוס שלנו תהיה חזקה ולא שברירית. ונשתמש לאחר מכן בדבק חמר, אני קוראת לזה, שבעצם הוא עשוי ממים וחמר, שמערבבים ונוצר לנו ככה הדבק הזה. אפשר גם למי שאין להשתמש במברשת עם מים, זה יוצר את אותה פעולה. והנה הדבק שדיברתי עליו, זה בעצם מים עם חמר, הרבה מים עם קצת חמר, וזה מה שנוצר, מערבבים. את זה עושים משאריות של חמר שנשארים, ולמי שאין אפשר להשתמש במברשת עם מים ולהברש את הצדדים, את השתי והערב, ואז לחבר בין שתי החלקים. ואני אוהבת להיות נדיבה עם החמר הזה, עם הדבק חמר, ככה שבאמת יהיה לי חיבור שהוא חזק ולא רופף.
וככה הכוס נראית לאחר שחיברתי בין שתי החלקים. שוב נתתי לה לנוח 5 דקות שבאמת זה קצת יתייצב ולא יהיה כזה מימי, ולאחר מכן אני מתחילה להחליק את הצדדים ולהשטיח את כל הטלאים וליצור משטח חלק. אפשר להשתמש עם הידיים או עם כלי שמתאים לזה, ולאחר מכן התוצאה תהיה באמת חלקה. יש כאלה שאוהבים לשים את הידית על החלק של הפס ככה שזה מסתיר לנו את הטלאים ואת החיבורים. אני החלטתי להשתמש בחלק אחר שככה הצד השני יוכל באמת להתייצב בינתיים. ושוב, כדי לחבר את הידית לכוס אנחנו ניצור שתי וערב ונדביק עם החמר דבק ונשים רצועות חמר דקות מסביב כדי באמת להדק ולחבר בין כל החלקים. חייבת לציין ולהזכיר, כמו שהכותרת אומרת, זה רק תחילת תחביב, ככה שאם הדברים נראים לא כל כך מקצועיים כמו שרואים ברשתות, אז שוב אני באמת מתלמדת תוך כדי ומשתפת אתכם בתהליך שאני עוברת בתור אחת שמתחילה תחביב חדש, ויכול להיות שאני מאמינה שעם הזמן אני אשתפר, וכרגע זה באמת הצעדים הראשונים שלי בתחום החמר והקירמיקה. אני מאוד נהנית מהתהליך, ואני חושבת שאני משתפרת מפרויקט לפרויקט, ולעומת הספר הראשון שלי הוא היה נורא, ואני מאמינה שעם הזמן אני באמת גם אשתפר, וזה כרגע התוצאות, ואנחנו באמת יכולים רק ללמוד תוך כדי שאנחנו מנסים ויוצרים ומתקדמים הלאה, ואני מאוד מרוצה מהתהליך הזה, איך שהקורס הזאת יצא, ואני אתן לכם להמשיך לראות את הסרטון. Descongelame, me mostró la luz, dijo, no son heridas que no sangran, no. Y las palabras de este bombiva se irán en líneas que nunca verás. Pero hey, no te arrepientas de lo que se fue ayer. Tal vez lo que se venga te muestra hasta el sol, te moje hasta los pies. Y me quedé sin mi princesa gris. Me daba cuenta por el rancio olor que dejó el vino que no te serví. Quiero reír. No te arrepientas de lo que se fue ayer. Tal vez lo que se venga te muestra hasta el sol, te moje hasta los pies. No, no, no. כמו שאתם רואים, גם את הבסיס אני מחברת על ידי שתי וערב, ואז שמה את החמר דבק,
ומחברת בין שני החלקים. כל פעם שנרצה לחבר חלק לכוס שלנו או לכל פרויקט אחר, חמר, כדי לחבר בין שני החלקים אנחנו נצטרך ליצור שתי וערב, ואז לחבר ביניהם בין מים או קצת חמר נוזלי, ואנחנו כן נצטרך גם לאחר מכן להשטיח את שני החלקים, שיהיו חלקים בצורה אחידה, ככה שאנחנו יודעים שהחיבור הוא שלם ונעשה אחיד. כאן אני משטחת את כל החיבור של הבסיס לכוס ויוצרת משטח חלק של כוס, ומעלימה את כל החיבורים בצורה הכי טובה שאפשר, גם מבפנים וגם מבחוץ. אגב, צריך להחליק ולהחליק את כל החיבורים בצורה אחידה. אם יש צורך אפשר להוסיף עוד קצת מהחמר דבק, ובאמת מבפנים להשטיח את כל החיבורים וליצור משטח חלק. ואם לא מגיעים עם מקל או עם איזשהו כלי אחר, אפשר להשתמש במברשת שהיא עושה עבודה נפלאה ומחליקה את כל החלקים בצורה אחידה ושווה. ובגדול יש לנו כבר כוס, יש לנו את המבנה, יש לנו את התחתית ויש לנו את הידית. הכוס מוכנה לגמרי, אנחנו רק צריכים לתת לה ליטוש קליל וללטש את כל החלקים ולהביא את זה לגימור חלק. אפשר גם לחכות שוב עוד פעם עוד כמה דקות, לתת לחלקים להתייצב ואז לעבוד ולהחליק אותם. ואפשר גם להשתמש בספוג עם מים, ובאמת אחר שהכלי יבש קצת, אפשר יום אחרת אחרי שהכלי קצת עבר ייבוש, אפשר להעביר ספוג עם מים על חלקים, ובאמת אתם תראו תוצאות נפלאות. הספוג מצליח להחליק את הכוס ומביא לנו את זה לגימור מושלם. אז זה היה לפני, ככה הספל נראה לפני החלקה, עדיין רואים קצת את החיבורים, קצת חספוסים. וזה הכוס יום למחרת. חשוב מאוד לא לשכוח לכסות בלילה או למשך הייבוש את הכוס או את החמר בניילון. וזה עוד ספל שעשיתי מהשאריות שנשארו לי מהספל הזה. הצלחתי ליצור ספלון קטן אבל רחב, ונראה איך הוא יראה בהמשך. וזה לאחר שהיא כבר התייבשה. ועברתי על הכוס עם ספוג רטובה ומים, והחלקתי את המשטחים בצורה עדינה, ולא בצורה שיכולה להרוס את הכוס, אלא בצורה שבאמת מחליקה לנו את כל המשטחים ויוצרת לנו משטח של כוס חלק. וככה הכוס נראית כבר במצב מצוין, ומאוד מרוצה מהתוצאה. ועכשיו הכוס באמת מוכנה לשלב הבא של הצביעה, וזה יהיה בפרק הבא. תודה שצפיתם ומחכה לכם כבר בסרטון הבא.